65-67. בר תימור מקבל את הכדור. ליאור אליהו. חזרה לתימור. ליאור. עוד פעם בר תימור, שלשה. נכנס לו. שלשה טובה. איזו שלשה, אברהם, היא תופס את הראש. הראש היה פה ב-100%. לא דיברנו אפילו מילה על אירופה. אני חושב שאנחנו עושים הכנה טובה מאוד. כל הצוות המקצועי מכין אותנו מכל משחק. בליגה, באירופה, זה לא משנה. אני לא חושב שהראש שלנו במקום אחר. תשמע, זה היה משחק קשה. הפועל תל אביב קבוצה מאוד מאוד אגרסיבית, והם שיחקו חזק, וזה טוב, כן? זה היה פשוט קרב, ושוב, שמח שניצחנו. תל אביב, שהובילה כל המשחק, שלטה ללא עוררין. עכשיו הלחץ הוא עליה. רולנד, רולנד, לשתי נקודות. יתרון להפועל ירושלים. מה שניצח לנו את החצי השני בסוף זה לא האתלטיות, העדיפה שלנו, כי לצערי הם היו לפנינו באוויר בעשרה סמטימטר לכל כדור. ומה שקרה פה היום בריבאונד זה דבר שאסור שיקרה בשום פנים ואופן. ואני שמח שעם מחדל כזה שהיה לנו היום עם 23-4 באופנסיב ריבאונד להפועל תל אביב נקודות, שמח שאם זה גם כשהיינו בפיגור ידענו להשאיר את הראש למעלה ולהילחם, וזה משהו שגם אם אנחנו מנצחים גם מפסידים אי אפשר לקחת מאיתנו. הקבוצה הזאת עובדת מאוד קשה והיא מאוד רוצה להצליח, ובסופו של יום אתם יודעים, כמו בכל מקום עבודה, בכל מקום יש את האמוציות שלו ואת הרגשות שלו ואת הלחצים שלו, אבל אנחנו קבוצה שהיא קבוצה עם הרבה גאווה, והגאווה הזאת בסוף נצחה לנו גם את המשחק בסופו של דבר.